המקרה הבא, ואין לי שום דרך אחרת היום להציג את החברים שמתארחים באולפן, אלא כמקרה. הוא מקרה באמת קשה, אבל לא עם happy end, אלא עם מה שנקרא התחלה טובה. שלום לך, מלכה גולדברג. מלכה גולדברג עלתה ארצה מארצות הברית, והיא נגרם לה נזק בעת הלידה. כשאת נולדת, נגרם נזק שגרם לך שיתוק מוחין קשה. ולמרות הכל, את הצלחת להשלים בארצות הברית, באמריקה. מאיפה את באמריקה? ניו יורק. מניו יורק. דגרי, you got a degree, השכלה באיזה מקצוע? בפסיכולוגיה. בפסיכולוגיה. גם עבדת בפסיכולוגיה באמריקה. עם מי? בבית חולים מיוחד של... ותיקי צבא. של ותיקי? צבא. ותיקי צבא, veterans, right? ואת עלית ארצה, ועכשיו את היית רוצה בטח לעבוד גם בארץ, עם אנשים במצב קשה שיראו איך את עשית זאת, נכון? You did it, מה שנקרא. והיה לך בטח עוד חלום. להיות עצמאית ולגור בארץ ולתרתן ולהגן בית ולהיות אם. אפשרות להתחתן קל ולהקים בית. אני הייתי ברשותך רוצה לשבת ליד מי שעזר לך להגשים את החלום, וחלום, וזה בעלך, שכן מלכה לנצמן היא היום מלכה גולדברג, וזה יואל בעלה. שלום יואל. שלום. מתי התחתנתם? לפני 20 יום. מזל טוב. תודה. איפה הכרתם? מי יספר? יואל, בבקשה. הכרנו במקרה בניו יורק. אני הייתי עורך בבית של משפחת לנדסמן, והכרנו במקרה, ואני צלצלתי אל מלכה אחרי שעוד חזרתי לביתי לשם שידוך. אתה היית במקרה בבית של משפחת לנדסמן, הכרת את מלכה. מותר לספר מה הגילאים שלכם? How old are you? Yeah. אני בת 23. ויואל? בן כמה אתה? אני 30, בן 32. 32. אתה כבר היית נשוי פעם. כן. כן. עכשיו, אני שואל את כל השאלות האלה, כי אנחנו צריכים לעבור, ברשותך, אם אפשר, את התהליך של ההחלטה להקים פעם שנייה בית בישראל. פעם שנייה בית בישראל? כן. אני הייתי בארץ כמה שנים, במשך החיים הנישואים שלי, אחרי שהשלמתי הלימודים שלי. איפה? במכון ויצמן. עשית דוקטורט בפיזיקה, נכון? כן. באיזה נושא? זה נקרא אנדלמוסיה, הכאוס. הכאוס? כן. של החומר? כן. אז יצאתי לעוד השלמת מקצועית בקנדה, שזה המדינת לידתי. ובמקרה אני הייתי בניו יורק לשם חתונה. של מי? של חבר שלי מטורונטו. כן. והייתי צריך לעבור את השבת בבית של מישהו. אז סידרו לי להיות בבית של מלכה. וככה התחיל הסיפור. כשהכרת את מלכה, והחלטת שאתה רוצה להתחבר למלכה, אז סיפרו לי שבעצם לא טלפנת ואמרת, שלום, זה יואל שהיה אצלכם, אני רוצה לצאת איתך לסרט, לקפה, אלא ביקשת את האמא של מלכה. טוב, גם... ישר לחותנת. לא, מפני שבעולם הדתי זה לא כל כך נהוג לקצור קשר ישר בין הבחור והבחורה. אז בדרך כלל עושים שידוך. אז אני לא היו לנו מכירים שותפים, כלומר מישהו שאני מכיר וגם שמלכה מכירה, אז לכן הציעו לי, ידידה שלי בטורונטו, להתקשר להורים. אז ככה זה יצא. סליחה, אני פשוט לא שמתי לב למסך. אנחנו כבר ראינו את הצילומים מהחתונה? עוד לא? אז זה הזמן לראות צילומים מהחתונה, אם אפשר, בבקשה. איפה התקיימה החתונה? מלכה, אלה צילומים מהחתונה שעכשיו כולם רואים אותם בשידור, בטלוויזיה. איפה זה היה? זה היה בחדר איחוד. זה בחדר איחוד? אם היה צלם, זה כבר לא כל כך חדר איחוד. זה נוסף אורה.
מושב אורה זה קרוב לירושלים. מושב שמה שמו? אורה. אורה. כן. והנה, אהה, ואלה, ראינו שם את כל המשפחה. המשפחה שלך יושבת כאן בקהל, האמא והאבא, ג'ודי ויהודה לנצמן, נכון? מזל טוב, עוד לא אמרתי לכם, כן? ואני מבין שההורים שלך, ההורים שלך הגיעו ארצה, אבל חזרו לקנדה, נכון? כן, הם באו לשם החתונה. כן. אנחנו דיברנו עם הרבה אנשים, ואנחנו... מישהו סיפר לנו שההורים שלך, ההורים של בעלך, אמרו שהם מוכנים לבוא ארצה, לשקול, כמו שאומרים, to considerate את האפשרות לעלות ארצה, אם יהיו נכדים. טוב, זה סתם בדיחה ש... שאלו אותנו מתי הם יבואו לביקורים, אז אני תמיד הייתי אומר שיהיו נכדים, אז הם יבואו ככה, סתם. כן, לא, זה רגע, להסביר מלכה שבעצם הנזק שנגרם לך הוא נזק שנגרם בגלל איזושהי בעיה בעת הלידה. זה לא נזק גנטי, נכון? כן. לא, לא גנטי. לא גנטי. ואם אתם תחליטו להביא ילדים לעולם, אז הילדים יהיו נחמדים, עוברים, כמוכם, אבל בלי הבעיה האישית שלך, נכון? במה אתה עוסק? מה אתה עובד? אני עכשיו עושה פוסט-דוקטורט. אני חוקר בדרגה נמוכה בבר אילן, באוניברסיטת בר אילן. בבר אילן. בטח החברה באה אליך, החברה, המשפחה, החברים, ואמרו לך, אתה יודע מה אתה עושה? כן, טוב, יש אלה ש... את צוחקת, מלכה, נכון? כן. כי את יודעת שהשאלות האלה... זה קרה. הראשונה ששאלה אותי הייתה מלכה בעצמה, כשאני דיברתי אליה, היא ירדה לי כמו, איך אומרים, ton of bricks באנגלית, שמה אתה עושה? למה אתה מצלצל אליי ככה וככה וככה? מה ענית? מה? שאתה נתנה לי hard time. נתת לו לחזר אחרייך הרבה זמן. ואז כשהבנתם שזהו זה. כן. מה ענית לחברים? טוב, שמלכה היא אישה כמו כל אישה. שיש לה בעיה פיזית, זה לא פוגע במוח שלה, ולא פוגע ברגשות שלה, וגם הרוחנית שלה. אז אני ראיתי שאני... סתם טוב לי להיות איתה. יואל, אנחנו מדברים על הבעיות הטכניות לפעמים בחיים. זאת אומרת, מלכה היא בחורה שקל להתאהב בה, אתה עשית זאת. והתאהבת במלכה, ומלכה התאהבה בך, ואתם התחתנתם. ולמלכה אין בעיות נפשיות, ואין בעיות מקצועיות בעבודה, היא הצליחה באמריקה, והלוואי וגם תצליחי להשיג עבודה בארץ. בייחוד בפסיכולוגיה, להראות לאנשים שאפשר לעזור. כן. אבל יש לך בעיות גופניות, קשות מאוד, נכון? כן. את צריכה טיפול יומיומי. כן. יש מי שמטפל בך? יש מישהו, מרוסיה, והיא מאוד, מאוד טובה, היא יכולה לעשות כל הדברים שאני צריכה. ואז הם באים, הגברת הזאת, העולה החדשה מרוסיה, באה ועוזרת לך כל הזמן. כן, כן, כן. אכפת לכם שאני אדבר רגע עם ההורים, אני אגיד גם להם איזשהו מזל טוב קטן, הם כל כך שמחים. היה לי מיקרופון, הנה הוא כאן. שלום, קודם כל מזל טוב, בחיי. יהודה וג'ודי? ג'ודי, כן. סידרו לך מיקרופון. כן. חבל שלא נתנו אותו לגברת, ואז לא הייתי מסתיר אותך. ג'ודי, מלכה היא הבת הבכורה שלכם? כן. כן. כמה יש לכם, כמה ילדים יש עוד במשפחה? שישה ילדים. כן. ומלכה מהרגע הראשון הייתה פגועה בגלל ה-CP, you call it so? כן, cerebral palsy, CP. לא ידענו בדיוק מההתחלה, אבל מתי שהיא הייתה 10 חודשים, היינו לרופא והוא אמר לנו שיש לה CP. ג'ודי, יהודה, איך הגעתם כשיואל התקשר אליכם ואמר, אני אוהב את הבת שלכם? אולי הוא לא אמר את זה במילים האלה. לא, לא במילים האלה. מה קרה? הלכתי למלכה ואמרתי לה, את יודעת מי צלצל? הבחור הזה שהיה פה לפני שבועיים, את זוכרת אותו?
אז מדברים עליו, היו לנו הרבה אורחים כל הזמן בבית, בשבת. אז היא אמרה לי שכן, אני זוכרת אותו, אבל אני לא יודעת אם אני רוצה לצאת. אם אנחנו מדברים על טלפון, אז אני, I'll make up my mind. אני אחליט. אני אחליט אם אני רוצה או לא. והם דיברו, ואחר כך היא אמרה לו, כן, אני רוצה. כן. ואחרי כמה שבועות, אני דיברתי איתו גם כן, ואני שאלתי אותו אם הוא יודע מה... למה הוא נכנס. כן, למה הוא נכנס. ושמעתי את התשובות שלו, וראיתי שאין לו כל התשובות, שהיה אצלו גם שאלות, אבל... I was satisfied, I mean. הייתי מבסוט. כן, שהוא יודע מה שהוא עושה. כן, אני יודע שאתם מנסים לעזור לזוג הצעיר כמו כל הורים שעוזרים. בין השאר, יש בעיה, אוטו עזרתם להם לקנות, כך אומרים, מכונית גדולה ויפה. כי מלכה צריכה מכונית שאנחנו קוראים לה איירון סייד, נכון? כן, קנינו רכב בארצות הברית והבאנו את הרכב לארץ והנה מגיעה הבעיה, תחזיק את המיקרופון, לכל אחד עכשיו יש מיקרופון. היה לנו... הגיע רכב והוא נמצא בנמל ויש בעיה לשחרר אותו. כן, עכשיו שחררנו את הרכב, אבל היה בעיות גדולות. מה? בגלל ש... שכל אחד שקונה אותו חדש צריך לשלם מכס, אבל עם רכב גדול כזה יש הרבה מכס. ויש איזה הסכם בין האוצר לביטוח לאומי, שמי שהוא נכה יכול לקבל את הרכב, את האוטו, עם קצת הנחה מהמכס. לא בחינם, אבל לא בלי מיסים, אבל משלמים פחות מיסים. יש הסכם. אז קיבלנו את הרכב עם קצת הנחה, אבל יש גם באותו הסכם יש תנאים, ויש תנאי שבדרך כלל הנכה צריך לנהוג את הרכב. אבל אם היא לא יכולה, אז או ההורים יכולים לנהוג או הבעל, אבל לא שנינו. אני רוצה לומר לך, אנחנו שקענו לתוך הבעיה. הסתבר שבכדי למנוע, כך אמרו לנו במוסדות המתאימים, בכדי למנוע שמישהו ינצל את הרכב של הנכה, כדי שמישהו לא חס ושלום אפילו על גב הנכה, אם אפשר לומר ככה, יקבל רכב נהדר ללא מיסים, הגבילו את השימוש ברכב לקרוב, לבעל, לאב, לאם. ואילו כאן הבעל עובד בבר אילן ועושה פוסט דוקטורט במכון ויצמן, או אם אמרתי את נכון, בבר אילן, סליחה, ולכן יש בעיה למי לתת את הרכב. ישראל ארד, מהמוסד לביטוח לאומי, הבטיח למפיקה שלנו שהוא יפנה למשרד האוצר לעשות שינוי בהסכם. דהיינו שהרכב שלכם יהיה פתוח לנהיגה על ידי כל מי שכמו הגברת העולה החדשה מרוסיה שמטפלת במלכה, כל נהג בשכר שיוכל להסיע את הרכב של מלכה, ולמרות זאת תזכו להלכה במיסים. לאישור הזה הוא צריך לפנות לאוצר. ישראל ארד מהביטוח הלאומי הבטיח לנו שהדיון יתקיים בקרוב. ואני באמת מאחל אז למלכה שתוכל סוף סוף להשיג עבודה, כמו שהיא עבדה בארצות הברית שמשם היא עלתה, במקצוע שלה בפסיכולוגיה, ואז באמת אתה, יואל, תוכל להמשיך בפוסט דוקטורט שלך בבר אילן, וכולנו נהנה שאולי גם מה שנקרא הקרובים, ההורים של יואל, יבואו ארצה לברית מילה של הנכד הראשון. תודה רבה. בעזרת השם. אבל עוד כמה אנשים יעזרו לזה. יש לנו טלפון במשרד הפנים. בבקשה. שלום רב, עם מי אנחנו מדברים? מדברת עורכת דין מלכה סן מהלשכה המשפטית של משרד הפנים. אני מתקשרת על פי בקשת דוברת המשרד. בבקשה. ורציתי רק להשלים כמה דברים לשם שלמות התמונה. יש לנו דקה אחת לסוף השידור, אז בבקשה בקצרה. כן. א', כנגד בני הזוג ברספורד להוצא מעולם צו גירוש, ואיש לא הודיע להם שיעלו אותם על מטוס ויגרשו אותם מישראל. כל מה שהיה הוא שאשרת השהייה שלהם בישראל הוארכה מפעם לפעם לפנים משורת הדין לצורך מיצוי כל ההליכים האפשריים, וזה התאריך האחרון שניתן להם בפנייה, על פי הפנייה האחרונה שלהם, בהארכה נוספת לאחר מספר חודשים מההחלטה של בית המשפט. 21 בפברואר זה התאריך האחרון שבו מותר להם לשהות בארץ. כן, זה, לא... זה לאחר מספר הארכות. בכל אופן, צו גירוש לא הוצא מעולם כנגד בני הזוג. ואז זה לא משנה אם הם יעלו על מטוס או ייקחו אותם באוטובוס. בכל
בכל אופן, רציתי